היא סיננה את עומר אדם בטיקטוק. לא, זה לא יהיה ככה. היא סיננה אותו. תקשיב מה היה, תקשיב. אז אל תגידי לי בוא ואל תבואי אליי. אנחנו שבועיים מהרגע שקיבלנו את הבשורה, כל יום, כל שעתיים בערך, מתקשרים אחד לשני. שירה, את קולטת עשינו את זה. שעשינו את בוא זה? נביא, וזה מטורף. בוא'נה, זה 5 מ-1000, זה לא צחוק. לעצור בינתיים, עוד לא מצאתי דרך. אז רגע, אז את שירה ואתה אביב. נכון. מאיפה הכרתם? יש ברמלה מסגרת שנקראת המקלט. כאילו, סביב אנחנו המוזיקה. חבורה ממש של מוזיקאים ושל וואלה. שחקנים איזה כיף זה. כולם ביחד. אז החלום שלך זה מה להיות? יוצר. יוצר. איך קוראים לשיר קודם כל? עברנו הרבה, אל תגידי לי בוא. ומה, מאיפה זה בא? זהו. ראינו את התחרות שעומר העלה, והתקשרתי לשירה, אמרתי לה, שירה, מה את עושה היום בערב? אז היא אמרה יאללה בוא, אז אמרת לה אל תגידי לי בוא. כמה נכתב קודם השיר? כל. כן? ישבנו 4 שעות, כתבנו את השיר. ככה. שיר אהבה? לא בדיוק אהבה, יותר נכזב כזה. זה בחור, שכאילו יש לו סיפור כזה, לא פתור עם איזה מישהי, והיא כל פעם חוזרת אליו, נפרדת ממנו, סוג של משחקת משהו שאת במשחקים. מכירה מהחיים? למה הכי טוב, בוא ניכנס. כמה הפתיע אתכם שהגעת לשלב הזה? 100. היה לנו פדיחה גם, כן. הוא כותב לי, הוא כותב הרי עלינו לטיקטוק, ראיתי שהוא שמר את הסרטון, התלהבנו, אבל לא לקחנו יותר מדי, אמרתי, אולי הוא שמר 500 מתוך ה-1000, כאילו, מה זאת אומרת, הוא צריך לעבור על כולם? בדיוק, אז אמרתי, אולי הוא שמר מלא, לא לוקחת את זה כאילו, עכשיו אוקיי. רציני. חכים, עובר שבוע וחצי, שבועיים. היא סיננה את עומר אדם תקשיב, בטיקטוק. לא, זה לא יהיה ככה, היא תקשיב. סיננה אותו. תקשיב מה היה, עכשיו הוא כתב לי, וואלה, שותפה שלי וזה, נבחרתם ככה וככה. עכשיו, אין מטריות בטיקטוק, לא ידעתי להיכנס, יש שם אנשים שמבקשים להריח את הכפות רגליים שלי בכסף, כאילו, זה לא כזה. אפשר לעצור את זה עכשיו. שירה, בוא. אז מה אני אומרת? כן, מה את אומרת? דיברנו על השיר, לאן הבאת אותי? לאן את מדרדרת אותי? אני בן אדם מבוגר, זה מה יש אני לי עכשיו שם. בלחץ הילדים שלי בטיקטוק, אני יום אחד תבוא אליי הבת שלי מהבית ספר, תגיד אבא, הרגליים שלי אני לא שוטפת, אני נכנס ללחץ, מה אתם... בואו, תביאו לי את הילדים לפה.